סעיף א', רבי יצחק ישראלי, רבי יצחק אפרים ישראלי, אמר ביום שישי, התחלנו ביום שישי את המחזור החדש של משנה ברורה. הוא אמר שיום שישי זה כתוב בשולחן ערוך, סימן תקפ"ה, שזה תענית צדיקים. שנשרפה התורה בגזירת תתנור, בתקופה ההיא נשרפה, אספו את כל הספרי קודש שיש בכל צרפת, נשרפו ותקנו תענית צדיקים בערב שבת, פרשת חוקת. אז באותו יום התחלנו בחזרה ללמוד תורה בעוד שיעור, אז ודאי שזה דבר גדול, זה חסדים, רחמים וחסדים לעם ישראל. אז דיברנו, עכשיו אנחנו ממשיכים את דברי הרמ"א. הרמ"א אומר כאן, הוא מתחיל את השולחן ערוך, כמו שהטור מתחיל, הווה אז כנמר, קל כנשר, רץ רצבי וגלבו כארי, לעשות רצון אביך שבשמיים, יהודה מתי מוימר. זה הטור מתחיל. הוא מתחיל עם יהודה בגלל שלטור, היה לו אח יהודה. הטור גורי בחיאל, היה לו אח יהודה, כן? היו כמה אחים. הנכדים של הראש, הבנים של הראש, סליחה. הבנים של הראש. על כל פנים, הרמ"א מתחיל פה, שיביסי השם לנגדי תומית. הפסוק בתהילים, הוא כלל גדול בתורה ובמעלות הצדיקים אשר הולכים לפני האלוקים. כי אין ישיבת האדם ותנועותיו ועסקיו והוא לבדו בביתו, כישיבתו וכתנועיו ועסקיו והוא לפני מלך גדול. ולא דיבורו והרחבת פיו כרצונו, והוא עם אנשי ביתו וקרוביו, כדיבורו במושב המלך. כל שכן, כשישים אדם מליבו שהמלך הגדול, הקדוש ברוך הוא, אשר מלוא כל הארץ כבדו, עומד עליו ורואה במעשיו, כמו שנאמר, אם יסתתר איש במסתרים ואני לא אראנו נאום השם, מיד יגיע אליו היראה והכנעה בפחד השם יתברך ובושתו ממנו תמיד. אז זה דברים טובים. רב שלום שטרון אמר באספד על רבי ללפיאן בעקבות מה שהרב הזכיר ביום שישי, שאם כל כך היה אכפת לו תחילת השולחן ערוך, סימן שהוא קנה את המדרגה של שיבי של השם לנגדי תומית. חזק מאוד. שכל כך הוא קם לפנות בוקר כדי שלא יתפסו אותו על ההלכה הראשונה, זה הרמ"א הראשון. אל תחשבו שזו דרגה גבוהה. כך אמר הלייב שמחה מגור, היועץ שלו היום בלילה, היועץ שלו. הוא אמר, הוא עבד הרבה עם העניין הזה, של לראות הקדוש ברוך הוא מול כל הזמן, זן דמייבשני. איפה שהוא היה הלך, הוא היה הורי אבייס ועדנס וגימטריאס. מה, א' שמחה, פינגיש מגור. א' שמחה. כן, זה ידוע. אז הוא דרש את זה מבחורים גם כן. אז משגיח אחד, לא זוכר איך קוראים, נכנס אליו, אמר לי, דרוש מבחורים, שיראו כל הזמן את הריבויני של אלום. אז אמר, ציניסקי מדרייגה, דוזף מזרצי גבויני. סינגן ציניסקי מדרייגה. מסתם נראה אותו סיגמות שזה, מלקטוס. ציניסקי מדרייגה, צריכים כל הזמן לחיות את הקדוש ברוך הוא. אל צמח בו יראו אלום. זה עניין של הרגל, שמה שרואים, רואים בורא עולם. זה לא מדרגה. צריכים רק להניח קצת את הראש לזה. ומתי שבא ניסיון, לדעת להתגבר על ניסיון. כשבא לך ניסיון של כעס, מישהו יכעיס אותך, ורבוי שלא מזו, תעצור. זה החוכמה. הכל פנים, כאן עכשיו מגיע יסוד, תסלחו לי שאני מתחיל ככה עם חסידות, אבל זה המחבר. הרמ"א מתחיל חסידות. עכשיו זה הולך כאן יסוד של הבעל שם טוב. תשמעו יסוד של הבעל שם טוב, תשמע גם אתה, תגיד את זה הלאה. יסוד של הבעל שם טוב. זה כתוב בפרשת, בספר בעל שם טוב לתורה, פרשת במדבר, יש קליטה? פרשת במדבר. אז הוא אומר ככה, ההמשך של הרמ"א אומר, ולא יזבייש מפני בני אודום, המלעיג אם הוא לא בעבוד את השם יזבורך. אדם אסור לו להתבייש, בני אדם, הוא רוצה להתפלל בקול, להתנדנד, לעשות כל מיני... אל תתבייש מאף אחד, תעבוד את השם בלי להתבייש. אבל עכשיו, אני אומר לך כבר את התירוץ של הבעל שם טוב. אז מגיע כאן קושייה, הרי אסור שיהיה אומר זה כי יהיו הרי. כתוב שאדם לא יהיה עומד בין היושבים, יושב בין העומדים, אבל בין שמחים, שמחים בין אבלים. אדם צריך להיות גבר בגוברין, מאור ומבריאויס. אז יש מי שרוצה בבית כנסת, להתפלל 18, להתנדל, ליצוק ספירה סוימר, שהקירות ירדו. ליצוק ספירה סוימר, שמע ישראל, יש מרבו, ליצוק יש מרבו וקולי קולות. הוא רוצה ככה. אז אומרים לו, אומר זה כי הוא הרי. אל תהיה אחרת מכולם, אל תשתגע, אל תשתולל. אבל כאן כתוב ברמ"א, לא יתבייש מפני בני אדם המלגים עליו בעבודת השם שלו. הוא כבר אומר שלא ייתן קולות וזה שיהיה משונה. כן, כן, אבל כן נכון. אז מה כן ומה לא? איפה המודד? איפה המודד? מה כן ומה לא? אני רוצה להתפלל 18 הרבה זמן, בזמן שכולם מתפללים 5 דקות, אני חצי שעה. אומר זה כי הוא הרי, מה אתה משתנה? מה אתה עושה פה? מה אתה עושה לחפוי להשתיק פה?
ספר אל אשתי, תתנהג נורמלי. מה אתה עושה? אז יגיע אליו מישהו, יגיד לו, לא, תעשה איך שאתה רוצה. לא יתבייש מפני בני אדם, המלגים אליו בעבודת השם ברך. הוא מדבר פה באופן כללי, לא ספציפי, כל אחד לפי דרגת, לפי איך שהוא רוצה. על זה עכשיו בא התירוץ. עכשיו, מה שעכשיו הולכים להגיד בא התירוץ. יש כאן עכשיו מאמר ברמה שזה מופלא, אפלה ופלה. גם בעצני הלכת ובשכבו על משכבו ידע לפני מי הוא שוכב. ידע לפני מי הוא שוכב. איך זה נכנס לכאן? זה צריך להיות בסימן ריש למתת. שם יש דיני קריאת שמש על המיטה, ושם שרמה יגיד, גם בעצני הלכת, ובשכבו על משכבו ידע לפני מי הוא שוכב. אז פה הוא מוסיף, מיד כשיעור משנתו, יקום בזריזות לעבודת ברו ישראל ברך ויתעלם. בסדר, אז איכשהו זה מתרץ קצת. אבל בכל זאת, שמה, מה, מה זה הולך גם בעצני הלכת? אומר הבעל שם טוב, אם אתה רוצה להגיד ספירת העומר בקולות וברקים, כן? לצוק שמע ישראל בקולות וברקים, כן? תסתכל איך אתה מתנהג בבית, ביחידות, שאף אחד לא נמצא. קורא לך פעם את תפילת ה-18, תפילת ערבית בימי ספירת העומר בבית, ביחידות. איך אתה קורא שם ספירת עומר? אם אתה אומר את זה בלה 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 בלה, או שגם שם אתה צועק קולות וברקים. זה יהיה המודד שלך. זה יהיה המודד. כמו שאתה מתנהג בשכבו המשכבו, בחדרי חדרים, ככה תתנהג בציבור. אם אתה מתנהג בחדרי חדרים, אתה מתפלל 18 שלוש דקות. כן? אתה הולך לציבור, אתה מתפלל 18 רבע שעה. מה זה? בשכבו המשכבו אין בורא עולם. שבית השם נגדי תמיד. כמו שאתה מתנהג בבית, כך תתנהג בחוץ. ומיד כשיהיו משנתו יקום בזריזות. זה מתחיל בלילה. כתוב השכמת בית המדרש, אומרים כל יום. אומרים את המשנה. השכמת בית המדרש, שחרית וערבית. בערבית משכימים בית המדרש. ערבית כבר מסיימים את היום. מנחה מאירים, גומרים. מה זה השכמת? כמו שאתה מתנהג בערבית, ככה תתנהג בשחרית. זה כבר סגולה, זה לא המשך לבעל שם טוב. זה אומר מאיר פרימשלנר. זה לא המשך לבעל שם טוב, זה דבר חדש. הרמה אומר, גם בעצנאי הלב שחובה המשכבו ידע למי שוכב ומיד כשהוא משנתו יקום בזריזות איך שהולכים לישון כך קמים אחד הולך לישון בלי קריאת שמש על המיטה וישכב על המיטה ככה סתם זרוק עייף אז הוא לא יקום מודה איך יקום כמו אריה אחד שהולך לישון שהוא לקריאה קריאת שמש על המיטה ואומר בידך אבקיל רוחי והוא מכין נגל בעשה ליד המיטה זה נלמד בשיעור הבא אז מילא הוא קם כמו בן אדם